עוגת דבש ארומטית, מאוד טעימה, הכל ערבוב בקערה אחת, מצפים עם ציפוי מאוד טעים. יש לכם עוגות מאוד טעימות, קלות להכנה, שכל אחד יכול להכין, נסו ותהנו. כעת אני מתחילה להכין עוגות דבש. הכמות שאני מכינה היא כמות גדולה, אתם תחלקו לכמה שאתם צריכים. אז זה הכל מדוד בכוסות כאלה חד פעמיות. שמן קנולה, אני צריכה שתי כוסות. אז תחילה תשימו את השמן ואז תשימו את הדבש ותראו שהדבש מחליק לכם בקלות החוצה מתוך הכוס. אז שתי כוסות שמן קנולה או חמניות, מה שיש לכם. עכשיו אני מוסיפה דבש, שתי כוסות של דבש. אני אמלא עוד מהצנצנת השנייה. כוס אחת. תראו איזה יופי נשפך החוצה. וכוס שנייה. אתם מחלקים לכמות שאתם צריכים. אני אראה כמה כמויות של יחידות יוצאות לי ואני אגיד לכם, מי שרוצה פחות, איך לחלק. אז סיימנו כרגע עם הדבש. עכשיו אנחנו עוברים לסוכר. סוכר. כוס ושלושת רבעי, מי שרוצה פחות מתוק, אז כוס וחצי. בואו נלך בין לבין, טיפה מעל, כוס וחצי של סוכר. וניל. כפית יותר, מה שאתם רוצים. עכשיו אני צריכה עוד להוסיף ביצים. יש לי כאן 8 ביצים, אבל כמובן, כמו שאמרתי, אם אתם רוצים כמות קטנה יותר, לחלק. 1, 2, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה. עוד אני מוסיפה קינמון. יש לי כאן קינמון, אז זה תלוי באהבה שלכם לקינמון. זה יכול להיות 2 ורבע כפיות או 3, כמה שאתם אוהבים. אז אני אוסיף 2 כפיות. אני אטעם 2 ורבע, אני אטעם אחר כך, אם חסר לי בטעם, מוסיפים עוד. קפה נמס. שתיים וחצי כפיות של קפה נמס. מכל סוג שהוא. ועוד חצי. עוד אני אוסיף כקורט של מלח לאזן את הטעמים, כי זה עוגת דבש וזה מתוק. משהו כשליש כפית שטוחה של מלח. אני בינתיים
מערבבת. עכשיו אני רוצה עומק לעוגה, ולכן משהו שעשיתי וזה יצא לי מאוד טעים, אני פשוט מוסיפה ממרח תמרים, וזה נותן לזה ארומה משגעת. אני אוסיף משהו כמו שתי כפות, ולכן הורדתי גם את הכמות של הסוכר. יש לי כאן משהו כמו 3/4 כוס כזו של ממרח תמרים. אתם יכולים לשחק לפי הטעם, להוריד מתוק, להוריד סוכר, לשים ממרח תמרים. תראו איזה צבע יפה זה נותן. עכשיו אני אוסיף אבקת אפייה. צריך 4 כפיות, אנחנו נמדוד. זה יוצא 2 שקיות כאלה. 2. עוד פעם אבקת אפייה. 3. 4. זה 2 שקיות. עוד אנחנו צריכים סודה לשתייה, אבקת סודה לשתייה, גם 4 כפיות, 1, 2, 3, 4, בערך 4 כפיות. זה נותן תפיחה טובה לעוגה ואווריריות וגם צבע. מערבבים הכל היטב, לא צריך מיקסר. ולבסוף, מה שנשאר לי לשים זה פשוט קמח ומים רתוחים. אז כך, אני צריכה, בגלל שזה כמות גדולה, 6 כוסות של קמח, קמח לבן, 6 כוסות. הקמח הזה כבר מנופה. אתם יכולים, אם יש לכם קמח כזה, פשוט גם כן אתם יכולים לנפות אותו קצת עם מסננת גסה, כדי שזה יהיה יותר עברי למי שרוצה. אז 6 כוסות, 1, 2, 3, 4, 5, 6. אם אני רואה שקשה לי לערבב, אני תוך כדי אוסיף את המים הרתוחים שלי. אז עכשיו אני מערבבת. אני צריכה בסך הכל 3 כוסות של מים רתוחים. לאחר שהכל מעורבב לי היטב, אני מוסיפה מים רותחים, 3 כוסות כאלה. תיזהרו, הכוס מתכמתת, אז בזהירות. אפשר על השולחן למלא ולמזוג. שלוש כוסות, ככה זה ממריץ את הסודה לשתייה. עכשיו אתם מערבבים היטב. אם יש צורך, תתאמו. אם אתם רוצים להוסיף עוד ממרח תמרים, אם אתם רוצים להוסיף עוד אבקת קפה, במקום מים רותחים אתם יכולים לשים תה חזק שהכנתם, 3 כוסות. עכשיו אתם רוצים צבע עמוק, כמובן אפשר גם איזה קף של קקאו.
אז אתם מחליטים, תתאמו שזה טעים לכם. עיסה צריכה להיות כך גלילה, ולמלא 3/4 תבנית. אז עוד מעט אני אראה כמה אני אוסיף, כמה זה יצא לי, כמה תבניות. אני יכולה להוסיף עוד טיפה נס קפה שיצא לי יותר עמוק, עוד טיפה של ממרח תמרים, מה שרוצים. אם אתם רוצים צבע טיפה יותר כן, אז תתאמו שהכל טעים לכם. אני מכינה לי תבניות אנגליש, אני אראה כמה נכנס כאן. אפשר לשמן עם ספרי או פשוט לרפד עם נייר אפייה ככה מסביב. אם אתם רוצים להעניק מתנה, נראה כמה זה יתפוס. צריך למלא טיפה מעל חצי גובה, לא את כל הגובה כי זה תופח. בערך יוצאות כ5 שוגות באנגליש קק. ומה שאני עושה פשוט עכשיו, אני מחממת תנור לחום של 170 מעלות, ואני אופה את העוגה ככה משהו כמו 35-40 דקות. תשימו קיסם, תראו שזה לא נע בפנים, ולאחר מכן אפשר לשים ציפוי מאוד מאוד טעים. אז ככה, אז אם יצאו 5 עוגות, אתם רוצים פחות, אתם פשוט יכולים לחלק למספר העוגות שאתם רוצים. אני אכתוב לכם אחר כך כמות ל3 English cake. זהו, העוגות שלנו יצאו מהתנור ככה יפות. יש לי כ5 עוגות שיצאו מהתנור. עכשיו ניתן לצפות, אז איך מצפים? זה מאוד טעים, ממליצה. כך, קערה, אני לוקחת אבקת סוכר. יש לי כאן כ100 גרם, אבל לא חייב את הכל, אלא לפי הכמות שאתם רוצים להכין. אתם יכולים גם לפזר אבקת סוכר על העוגות. גם מאוד טעים, מאוד חגיגי. זה אבקת סוכר שלנו. אני שמה קפה נמס, מה שיש לכם. אתם יכולים לפי הטעם, אני אשים מין כפית שטוחה כזו, אפשר יותר מי שרוצה. עכשיו פשוט מה שעושים, מדללים ממים. אז זה ממש מי ברז, מעט מאוד בהתחלה לפי הנדרש. שמתי בערך כפית, ואם אני רואה שצריך עוד, אני אוסיף עוד. אני צריכה משחה, לקבל משחה כזו צמיחה, שניתן למרוח אותה לעוגה. אני רואה שאני צריכה עוד מים, עוד טיפה של מים. ממש בזהירות, כי זה נוטה ככה להיות דליל מהר מאוד, עם כל טיפה של מים. עוד טיפה קטנה. לפי הצורך, כן? אז תעשו לפי כמות העוגות שאתם רוצים לצפות. תראו איזה יופי, כמו טחינה גולמית, כמו דבש. את העוגות אני אזיז לצד. יש לי כאן את העוגה שהכנתי, אני שחררתי אותה מהתבנית. תראו איזה חמודה. וכעת אנחנו מה שעושים, מצפים אותה. זה ממש קלי קלות. שכבה לא צריך חווה. הכמות שיש לי כאן
מספיקה לי לשתי עוגות. מאה גרם סוכר, זה משהו כמו שתי עוגות. מי שרוצה ככה לתת לה אבקת לציפוי ככה שיזל, אז אפשר, זה מאוד נחמד. זהו, ועכשיו קצת או אגוזים קצוצים או אגוזים חצי אגוזים, זה מאוד יפה. אם אתם רוצים אגוזים קצוצים זה גם טוב, ככה ייתן עוד איזה קראסט, עוד איזה משהו טעים לעוגה. את העוגות האלה אתם יכולים לאחסן משהו כמו שבוע בחוץ, לא במקום חמים, שהם לא יתפסו עובש. ניתן כעיקרון להכין מראש, זה רק יותר משתבח אחרי כמה ימים, ויש לכם עוגת דבש מאוד טעימה בקלי קלות, גם אתם יכולים להכין, נסו ותהנו. עוגת דבש ארומטית מאוד טעימה, הכל ערבוב בקערה אחת, מצפים עם ציפוי מאוד טעים. יש לכם עוגות מאוד טעימות, קלות להכנה, שכל אחד יכול להכין, נסו ותהנו.